הרופאים אומרים שהמחלה שלו צריך להיות בבית חולים. הוא שקרוב לבית חולים. מה זה לך? בכל החיים? ואז הילד ימות. אבל יש כתור לידנו וזלן. שווה? יש כתור לי לצבעות. יש כתור לך לצבעות? יש יבא. יש כתור לי לצבעות. من الله. الله حيوان. عيب حرام. نعم، دراسة شوية إنشكان. أكيد، ناخذ أكل فشلة، ناخذ أكل. إحنا من كرم الله بنحب نطعم. وبنقول صحة و100 ألف صحة. بدك شو اياها بعتب يعني لو عجباني بعطي هذا مش اللي الي محرم على الجامع كيف بتعطيها هذا من ناحيه كرم هذا רגע, למה המכנסיים ככה נופלות, בבי? רגע, אני רוצה לסדר לך את המכנסיים. אני אמא שלי. אני אמא שלך? כן. לא, יש לך אמא אחת. אה, חיים, יאללה, בוא. הוא אוכל ביחד עם הדגים, נכון? אבל לא לאכול את הלחם. תראה איך הוא יאכל. לא לאכול. כן, לאכול. אין צורך לאכול. אתה אכלת ארוחת בוקר. מה אמרתי? מה אמרתי? מוחי, שני בתשע, ב-YES דוקו וב-YES VOD.